ראש ממשלת ישראל, תעמדו בשורה כמו שהצטלמתם לגיבוש שלכם. תצאו, כולכם ביחד כממשלה, אתם עצו סליחה מעם ישראל, תרדו על הברכיים ותקראו חוצה. אנשים הלא ראויים האלה, אנשי ממשלת האסון האלה, ממשיכים לפרק, לפלג ולהרוס, בזמן שהלוחמים שלנו, כמה מאות מטרים מפה, מחרפים את נפשם עבור כולנו. בוקר שבת השביעי לעשירי ועד לאחרונה שירתתי בצו 8 בקרה לחימה של חיל האוויר שמסייעים באש. אני איתך על הבית. בכוחות הקרקע 24/7. אני נטע ספילמן, אחות של אילן משה יעקב. אני באתי את אחי ב-7 באוקטובר. הוא נסע למסיבה לרקוד והוא לא חזר ממנה. סליחה על הדמעות, אבל זאת המציאות שלי. גדלנו בדרום תל אביב, הוא ריכז את כל תחום הנוער בדרום תל אביב, פיק להציל כל כך הרבה נערים ונערות ממשפחות לא פשוטות. סרט האימה כל כך קשה שכולנו חווים, כמשפחה, כקהילה, כעם, ממשיך ומתעצם עם חברי הקבינט הלא אחראים האלה, שמחלקים פופקורן לסרט האימה של כולנו. אין מצב שאנחנו נמשיך אותו דבר. וצריך לעשות פה שינוי. מדינת ישראל תמשיך קדימה, רק עם הנהגה חדשה וראויה. ביום שבת הקרובה אני אגיע לכיכר הבימה ב6:30 להשמיע את הקול שלי. חשוב שתבואו. מוצאי שבת, כיכר הבימה, 6:30 בערב. תגיעו. כי אין לנו ארץ אחרת.